יפה, אחי, על הבוקר, על הבוקר 18 גלגלים כאלה, איזה מצב רוח טוב זה עושה? מה, נמכרו? גלגל של מה? גלגלי תינוק. פק, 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 הדופק. וואי, וואי, איזה דיונה. וואי, עומר. אתה לא רוצה להזהיר אותו או לא צריך? זה רפי. אני נשארתי בלי מילים, אז ככה שלא יכולתי להזהיר אותך. תגיד רפי. רפי, רפי. נהגים, שימו לב ש... אם אתם לא, זה בהחלט הזמן. איך הוא עוצר? אתה קולט שהוא... בחול, הוא עוצר לבד? כן. זה גם ההבדל, כאילו בכביש הוא כל הזמן עוצר אותי כשאני נוסע ופה בשטח אני מציק לו כשאני נוסע לאט. זה השקשוקה, זה בלם את עצמו? לא, לא, זה אני. זה מהר מדי. וואו, אבל זה כיף לצאת גם כשאתה יוצא כמה? יש לך מה לדאוג, מה שלא יהיה אתה...